מדוע אני ממשיכה לחפש תשובות בעולם שמסביבי כשהשאלות נובעות מתוכי? בכל בוקר אני שואלת את עצמי מחדש, האם אני שחולמת את החיים, או שמא החיים הם שחולמים אותי? הזמן שחלף ביני לביני מעניין אותי יותר מהזמן שחלף בעולם. בתוך הרגעים האלה, בהם אני פוגשת את עצמי, מסתתרת האמת שאני מחפשת. לפעמים אני תוהה אם החיפוש אחר משמעות הוא המשמעות עצמה. האם העובדה שאני שואלת היא כבר חלק מהתשובה? מה נשאר ממני כשאני מקלפת את כל השכבות? האם אותה נקודת תודעה צלולה היא האני האמיתי, או שמא כל השכבות האלה הן שיוצרות אותי? אני מתבוננת בעצמי כפי שאני מתבוננת בנהר. אותו נהר ובכל זאת אחר בכל רגע. אני אותה אישה ובכל זאת שונה עם כל נשימה. הגבול בין מי שהייתי למי שאני עכשיו דק כמו קרון של בועה. ברגע האמת, כשאני מתבוננת פנימה, אני מוצאת שאין גבול כלל.